את המשפחה הקדושה, איך המשפחה שלכם? לא, של כולנו, של כל עם ישראל. ברכה והצלחה בכל מעשי ידכם. תמשיכו לתת עונג לעם ישראל. אמן. חסד לעם ישראל. אמן. זה יחזיר, יביא לנו בעזרת השם את הגאולה, במהרה בימינו, אמן סלע. אמן. חזק ברוך מתוק, איזה כיף. יאללה, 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 יאללה. זה עם פירות, נדם פירות. רוצה? שלום, שלום, שלום. חג שמח. חג שמח, כל הכבוד מתוקים. חג שמח. תגיד משהו, אבא לי. הכל טוב, הכל טוב. הכל טוב. אוהב אתכם. בא לקחת מצור. מחילה, באו, זה כולי רבני. רבים, סליחה, מחילה, מחילה. חג שמח. אמן. מי רוצה מצורת לזיכוי הרבים? בבקשה. למצות אימא, יש לכם ממרח תמרים אם אתם רוצים? כן, מלח תמרים. זה ממש טעים, זה בריא. בטח, בריא מאוד. זה מזונות, כן. יש, יש מזונות, הנה זה. כן, עם מיצים, יש בזה מזונות.